כבר נפרדות. זה הגדרה? מכיל הכל זה כבר נפרדות. בראשון אין מכיל הכל, אין הכל. אין מכיל, אין מי שיכיל. המהות. בראשון אין מהות וצורה. לא. בראשון אין אפילו מהות וצורה. כן, נו. אם האחר. נו. אמור לדעת את עצמו. אבל אין כלום, איך הוא יודע את עצמו? ידע זה כבר... ידע זה כבר שתיים. אם הוא ידע משהו, זה לא שהיה משהו אחר. ואם אבל אני כאילו... לא, לא, אתה חייב להבין משהו. ואם הכל... זה לא איך נוצר, איך נוצר קסם. אבל זה לא... השאלה אחרת, השאלה היא יותר קשה. לא יכול להיות שנוצר. לא הגיוני שנוצר. לא, לא הגיוני. רגע. אתה אומר לא הגיוני. אתה... זהו, זה המכשלה. בן אדם בא אומר, לא הגיוני, לא מבין, לא מסתדר, לא הגיוני. אבל, אתה לא יכול להתבונן. אני חוזר, בגלל שזה לא הגיוני, זה לא אפשרי. זה לא אפשרי, אז זה לא משנה לי. תגיד לא אפשרי. אז זה מחויב? לא, השאלה היא באה מתוך מקום ומתוך הנחה שחוקי הלוגיקה מחויבים. זה לוגיקה, מה אתה קשור ללוגיקה? אתה הולך, זה אומר שיש לך איזה חוק מסוים שאתה לא מבין את זה. אתה מבין את ההיגיון שזה. אוקיי, אני רוצה להבין, תקשיב, רוצה להבין. תקשיב, להסביר לי. אני מוכן את... אי אפשר להבין. אבל שני... הנה נפלת על הפח של עצמך. אז אתה תראה, אין שאלה שם. זה אם אף פעם לא... אפשר לה... לא, לא ככה. אחד אחד, אחד אחד. אני לא מבין שאלה. אני חושב שאלה, אני חושב שאלה, תגיד איזה משהו מוחלט. תקשיב, אני... לא מניח. מניח. כל מה שאתה מדבר. רגע, הוא, כן. אין שאלה בכלל. למה? אם יהיה תשובה, אז אנחנו נשאל לה מה זה. תגיד לי, מה זה הדבר הזה? אם תהיה תשובה, אנחנו נשאל עוד פעם, ולכן יש עוד שאלה. מה זה ולכן אין שאלה? מה זה עוד תשובה? רגע, תעצור. אמרת, רגע, תעצור. אמרת, אין שאלה, כי אם תהיה תשובה, תהיה עוד שאלה. אין שאלה. אבל מה קשור? אם תהיה תשובה, תהיה עוד שאלה, ולכן תמיד תהיה שאלה. לא ולכן אין שאלה. רגע, אתה הבנת? לא. אתה אמרת משהו לא נכון. שאתה מפספס אותו כבר המון זמן. מצב שזה לא מושלם, אתה מפספס אותו, מצב שזה מושלם, אתה גם מפספס אותו כשזה מושלם. עכשיו תקשיב. מה אמרת? אמרת, אין שאלה. למה? כי אם אני אמצא אותו, אז תהיה לי עוד, אם אני אמצא תשובה, תמיד תהיה לי עוד שאלה. נכון אמרת את זה? בסדר. רגע, תעצור. אבל זה לא נכון. בסדר. לא, אבל תקשיב, אבל זה לא נכון, בדיוק. זה מה שהוא תמיד אומר, אין שאלה, אין תשובה. לא. אם אין תשובה, זה מה שאין תשובה, זה לא מה שאין שאלה. אתה תמיד אתה נתקע, תקשיב, שכח מה רצית לשאול, תרכז איתי. אתה תמיד נופ, תמיד בקט, אז יש לך את המלכודת. הוא אומר, בכל מקרה לא נמצא תשובה, כי תמיד תהיה עוד שאלה, אז בוא לא נשאל יותר, אבל זה לא עובד. אז אני בבסר לדבר. אם הוא היה, אבל אם הוא היה באמת... לא נכון. לא, רגע, אם הוא היה באמת באופן מוחלט, אולי. טוב. אולי, אבל נראה לי ככה, שאם היה באופן מוחלט... אם אולי היה יכול לדמיין תשובה, הוא לא היה שואל. לא, אז אולי בכל זאת, אולי הוא תמיד היה שואל. תקשיב. אם על כל תשובה יש עוד שאלה, זה אומר שעל כל תשובה יש עוד שאלה, ולכן תמיד תהיה לנו שאלה. תמיד תהיה, לא תהיה. בסדר, על כל תשובה יש שאלה, נכון? ולכן תמיד יש שאלה. אז אם תמצא תשובה ליש מאין, תהיה עוד שאלה. אולי יש בסוף תשובה שאין שאלה. בסדר, תגיע לאחדות, אין שאלה. לא, אבל זה שאלה, אין שאלה. רגע, בואו אמר משהו אחר. כן, אבל אין שאלה, אין שאלה. אני אמר לי אחד אחד. אין שאלה לא נובע. רגע, הוא אמר משהו נכון, אומר, תראה, גם אם תמצא לי תשובה, אתה תמצא לך עוד שאלה. נכון. אלא אם כן, התשובה היא גם השאלה. נכון. עכשיו בואו תקשיבו מה התשובה שלי. התשובה שלי אומרת שאין שאלה. מה זאת אומרת? בסוף זה אותו דבר, אבל בואו תסתכלו בשאלה. איך יכול להיות שמכלום נהיו שניים? נכון, איך יכול להיות? זה שאלה מתוך זה. הבנו, זה שאלה מתוך השכל, הבנו. נכון, אבל זה... הבנו, רגע, אבל השכל, השכל אני רוצה תשובה. זהו, אתה אין שכל. אני רוצה תשובה. למה זה ירוק פה אדום? רגע, חכו, אני מסביר לך משהו. השאלה עצמה היא לא נכונה כל כך. כאילו, תשובה בתוך השאלה. למה? אתה אומר, תראה, אני חקרתי, גיליתי שכיסא ושולחן זה אותו דבר. אז 100%, לא אותו דבר בערך, אותו דבר 100%, אין הבדל ביניהם. אתה אומר, רגע, אבל אם גיליתי שאין הבדל ביניהם, איך זה שיש הבדל ביניהם? עכשיו, זאת השאלה. אבל התשובה היא כזאת. מהצד שגילית שאין הבדל ביניהם, אין שאלה איך יש הבדל ביניהם. ומהצד שגילית שיש הבדל ביניהם, אין תשובה למה יש הבדל, כי יש הבדל. זאת אומרת, אין תשובה למה,
כי אתה כבר בתוך ההבדל. אתה עושה את הפעם הזה? אני אסביר. אני אסביר, אני רוצה להסביר. אני מבין מה שאתה אומר. מה מושל? מה מושל? שוב פעם, זה בהלכה שאתה נמצא במקום מסוים. לא, לא, לא. מה מושל? אבל הוא נתן שתי אופן. רגע, רגע, שנייה, רגע, שנייה. הוא חקר. בדק אמר, רגע, אז בראשון לא, אין כלום. אז אם אין כלום, איזה שניים? עכשיו, אז אני אומר לו, תקשיב. שים לב שמהצד שאין כלום, אין שאלה, יש שניים. יפה. ושים לב שמהצד שיש שניים, אתה כבר בתוך שניים. אז תמיד נמצא לך עוד שאלה, נמצא לך עוד שאלה. כלום, בסדר, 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 אבל אני מבין להראות לו, שאם באמת היית מבין שבשור הזה אחד, אז קודם כל כבר היה לך חצי בגוף, אין לי שאלה. תבין? תקשיב, אתה נגיד גילית שזה אחד, אבל 98% מתוכך חושב שזה 2. אז אתה ממשיך לשאול, רגע, אם זה 1, למה זה 2? אבל אם נגיד היית מגלה שחמיש, נגיד בתוכך, אתה מצליח, חצי רואה שזה 1, חצי רואה שזה 2. עכשיו, אז קודם כל 50% בתוכך אין שאלה, שום שאלה. מהצד שזה 1 אין שום שאלה בכלל. מהצד שזה 2, אתה בלופים. אתה מבין? עכשיו, אבל אז זה חוקי המשחק. שמהצד שיש שתיים, תמיד יהיה לך דבר ויפורו, דבר ויפורו, דבר ויפורו. מהצד שזה אחד, אין שום שאלה. מה שאני בעצם בא להגיד, אתה אומר איך יכול להיות, אתה בעצם מערבב דבר עם דבר. אתה כאילו אומר, אתה מבין אותי, אתה כאילו מנסה מפה, מהנפרדות, למצוא תשובה לאחדות. אבל אני מסביר לך, תקשיב, אתה רוצה תשובה? שים לב לשאלה עצמה, איך מתחילה השאלה, אם זה אחד, למה זה שתיים? אבל אם זה אחד, אני שאלה למה זה שתיים. זאת אומרת, זה תלוי מאיפה אני מסתכל. בדיוק. זאת אומרת, איך יכול להיות? שאלה מאוד קשה. שאלה כל כך קשה שאין לה תשובה. אבל אין לה תשובה מהצד שזה יש הבדל ביניהם. מהצד שיהיה, תקשיב, נפרדות, תקשיב, נפרדות, אחדות. עכשיו, מהצד של האחדות, אין הבדל בין נפרדות לאחדות. כי אם זה אחדות, אז גם אין הבדל בנפרדות לאחדות. מהצד של הנפרדות, יש הבדל בנפרדות לאחדות. מהצד של האחדות, שאין הבדל בנפרדות לאחדות, אין שום שאלה. אם אין הבדל בנפרדות לאחדות, אין שאלה. מהצד שיש הבדל, אם אמרת שיש הבדל, עכשיו אתה לא יכול למצוא תשובה מוחלטת, כי כבר הנחת שיש הבדל. עכשיו אתה מתחיל להסתבך עם עצמך עכשיו. מהצד שאנחנו רואים שיש הבדל בין נפרדות לאחדות, מצאנו שאלה שאין לה תשובה. מצאנו שאלה שלא יכולה להיות לה תשובה. מהצד של הנפרדות. כן, אבל הקטע הוא שזה מהצד של הנפרדות. כי מהצד של האחדות אין שאלה. לא, לא צריך, אין לנו שאלה. אין שאלה. אין שאלה, זה מלאנו. עכשיו, מה את רצית לשאול אותי בהפסקה? מה שאלת? אני, מהשיחה הקודמת, לא משנה, אני אשאל, מה הייתה השאלה? אוקיי. הרגשתי שמחויב בנפרדות שיש הפכים. ואני לא מצליחה להשתחרר מהבעיה. תקשיבו, היא אומרת שמכל מה שאנחנו מסבירים פה, היא הבינה שמחויב המציאות, שאם אתה בנפרדות, תמיד יהיה לך דבר מפוכו. והיא אומרת שהיא לא מצליחה להשתחרר מהמחויב הזה. אומרת, הנה, אז יש לנו מחויב. נכון, אני הבנתי לך ששואלת. ואני מבטיח לך שואלת. רגע, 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 תעצור רגע, לא, זה עובר דרכי. מה אתה אומר? אתה הבנת את השאלה? יש לך תשובה לשאלה? זו שאלה מטופשת, כן? זו שאלה מטופשת, אבל... כל כך מטופשת שהתשובה ניתנה לפני שנשאלה השאלה. אבל זה נראה שאלה חכמה. לא, אמרתי שזו שאלה פשוטה חכמה, אני שואל, לא מצביע. מה השאלה, מה השאלה? אני שואלת בעצם, הרי אנחנו מחפשים אחרי מחויב. קודם כל, מי מה שאנחנו מחפשים אחרי מחויב? לא, אני אנחנו מחפשים אחרי מחויב. אז בעצם אתה אומר, אם מחויב, ששני ניגודים יהיו בנפרדות, כי בחורים, אז הנה, מצאנו את המחויב שלנו. הנה, מצאנו מחויב. אז למה אנחנו רואים שמחויב זה כלום? קודם כל, יש לך שאלה, קודם כל, יש... רגע, הבנו את השאלה. מה אתה רוצה תשובה? שביש, הרי יש ואין. ביש, יש נפרדות. באין, אין. מה אתה, רגע, מה היא שאלה? תסביר לו את השאלה. היא אמרה שבנפרדות צריך להיות שניים. לא, היא אמרה שהיא הבינה מפה, שאם אתה בנפרדות, מחויב שיהיה לך טוב ורע וזה וזה. אז הנה. אני שוזבות את השאלה שלו בהפסקה, דיברנו על זה.
טוב, אז אני אומר את זה. יש אנשים פה שהבינו שאם אתה בנפרדות, מחויב שלעולם לא תמצא תשובה מוחלטת. אז הנה, מצאנו דבר מחויב. לא משנה, לא משנה. מחויב שלא תמצא תשובה מוחלטת, זה בעצם מחויב שתהיה בנפרדות. לא, אם אתה בנפרדות, מחויב שתהיה בנפרדות, נכון? לא, היא אומרת שזה... יש ניגודים, אבל יש ניגודים, יש לחוות נפרדות. אני אבל עתיד היש בהן. ביש, יש את הנפרדות. כאילו את קים שתיים. אם אנחנו נמצאים בנפרדות, ובנפרדות יש בהן, המקיפה של היש בהן, אז ביש יש שתיים. ובהן, אין כמו שאתה לא רוצה. כאילו, מה שיש, אין. מה נעשו? ואז אתה עושה למקיף גדול יותר. מה השאלה שלך? מה שאתה, אני אחזיר אותך למה שענית, אמרת, מצד הנפרדות, כן, כל שאלה